שלום לכולם, נדבר היום מעט מן המעט על פלאיה של השפה העברית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. שמיים, ארץ, אבל לפני כן את, אותיות, א' עטף. היום אנחנו הרבה פעמים אומרים על עצמנו שאנחנו לוקחים מעתיקים מלשונות לעז, כמו אני יודע מה, הטמפרטורה או כאלה מילים. אבל באמת, המילים היסודיות במקורם נלקחו מן התנ"ך. יש הרבה דוגמאות לזה. ניקח למשל, אומרים פיזיותרפיה, תרפיה, תרפי, תרפי. זה לקוח מהמילה תרופה. הקדמונים חיפשו, מצאו את המילה תרופה בסוף ספר יחזקאל. והיה פריו למאכל, ועלהו לתרופה. ניקח עוד מילים כאלה, למשל, משין. משין זה כבר, זה משהו מודרני הרי, משין, אמור להיות מכונה, אבל אז מה היה? היה אצל שלמה המלך מכונות. מכונות זה מין ריבועים כאלה, על גלגלים, וזה מין מכון שעליו שמים דברים. מזה לקחו משין. מכונות, כתוב המכונות עשר בספר מלכים. ויותר מזה, בשירת הים, מה כתוב? מכון לשבטך פעלת השם. מקום שעליו אפשר לשים, להכיל, לכונן. וככה אפילו המילה צ'יילד, ילד, אפילו יס, יש, שבע, הפך לסבן. המילים היסודיות ביותר הם בעברית, בתנ"ך. ומעל כולם, תיאורי. מה זה תיאורי? תיאוריה. תורה. זה בא מתורה. בואו, יש הרבה. אומרים earth. earth. זה מילה לא מצטלצלת כל כך. מה זה? באנגלית earth. Google earth. earth אינו אלא ארץ. את הדבר הזה כבר חקרו, הדבר הזה חקור, הוא ברור. ארץ. ארץ, חז"ל אמרו, ארץ זה שאנשים רצים עליה, ארץ זה מלשון רצון. ראו הקדמונים ולקחו ארץ. היוונים הקדמונים, הרומאים הקדמונים, צריך להיכנס לכל דבר, לפרט בו. אחד הדברים הגדולים, אולי בזה ככה נאריך טיפה, ספירה. אטמוספירה, רגע, לא דיברתי בעברית, אטמוספירה זה יוונית. ליטוספירה, מזוספירה. שכבה, שכבות, אבל הקדמונים המקובלים שלנו אמרו, ספירות, הקדוש ברוך הוא אינסופי. תראו, אני אפילו לא מגדיר אותו, אני רק אומר שהוא אינסופי. לא יודע מה אני מדבר, כי זה באמת, לתפוס באינסוף זה מאוד קשה. אבל אינסופי. כדי ליצור סופיות כאילו, אז אמרו, יש ספירות. דברים מסוימים שבהם הוא יתגלה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. לעשות ספירות זה להגביל בעצם. מה זה ספירה? איך כתוב בספר יצירה, שמיוחס לאברהם אבינו, עליו השלום? העולם נברא בספר, ספר וסיפור. פה צריך להסביר טיפה. ספר זה גבול, נכון? ספר המדבר, עיר ספר. למה זה גבול? סמך פי רש. זה גבול. תספורת, גבול לשיער, מספריים, ספר. כן, אני מגביל. אני מגביל סיפור, גם סיפור. איך כתוב בגדעון? מספר החלום ושברו. הכוונה סיפור החלום. זה גבול, יש כל מיני, אין סוף דברים בעולם, ופתאום אתה מביא סיפור מוגדר מוגבל על יוסי שהלך וקנה ושאב מים ועלה לאוטו וחזר הביתה ועשה כך וכך וכך וכך. ספר, הגבלה בתחום מסוים, מתמטיקה, כל מיני דברים, היסטוריה. אתה מגביל את הדברים. ומספרים גם. המספרים הם ההגבלות של האותיות, הייתי אומר. האות היא הרבה יותר ממספר. שימו לב, היהודים, אנחנו, אותיות. א', תשרי, ת', ש', ע', ז'. אצל הגויים לא. אחד בספטמבר, שנת 1997. מספרים. המספר הוא הערך הכי תחתי שנותנת לי האות. האות נותנת הרבה יותר. מ',
מם, יוד, מם. אבל יש בה אותות וסימנים ודברים עמוקים אינסופיים. אבל יש בה גם משהו, איך אומרים, התכלס שלה, נקרא לזה ספירת המלכות שלה, שהיא תמיד נקבה, כמה יש לך? 40. זה ערך מספרי. אבל שוב, גבולי. העברית, הלשון שלנו, בא השם ברא את העולם. אפשר לומר עליה המון דברים. ונסתפק כרגע בזה, להתראות לכולם, שלום.